וספקסיטו, אנא נקשביתם. נירוס, על מה השיר הזה מדבר, אתה יודע? מי, ספסיטו? כן. כולם חושבים שמדובר על אהבה, חיים שלי, מאוהבת צרופה. השיר מדובר על חבר שלי ניסו, מהשכונה. מי זה ניס? הוא חיה את באמא ש... בוא נראה אותך מול המיקרופון, נראה אותך מחרטט. זה בוא תראה, זה הניסו, מה מחרטט? בוא תראה. באמא שלי, מה אתה גנוב? סורו, סורו, סורו! יקיר כהן הפקות, מספר 1, כפרה אליך. בשיכון ד' בבאר שבע יושב עם ניסו, חבר טוב מאוד. אחלה ניסו. ישבתי מול בספסל וחשבת וגזרת ציפורניים, לא עשית חשבון. ליד ישבה חברה שלך מיטל, דיברתם על הפרידה של רוסלנה ואייל, ואני רק חשבתי איפה ניסו. ניסו בן 20 אין לו טיפת מזל, בברית שלו השמיעו עופר לוי כמה חבל, ואני שוב חשבתי איפה ניסו. תסמסי אימוג'י בוואטסאפ תשלחי לו, הוא מחכה שתעני לו, נתגעגע לימים שהיית פה. עוד רוס קואטרו תנדריקו, לתת בספרדית אבל נראה כמו מיקו,